עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב, אנחנו פה בכיכר הבימה בלב תל אביב. פתיח ותכף מתחילים. ערב טוב לכם, מכיכר הבימה, נכנסים לשגרה, ערב טוב לדניאל רות אבנרי מישראל היום. אהלן, ערב טוב. ערב טוב לנועם פטרי מגלי ישראל. אני רוצה להתחיל דווקא איתך. אבי ביטר עולה ומתראיין אצלכם. רגע, אתה עם מסכה כל השידור? אני אומר לצופים שלי שני דברים. מסכה כל הזמן, בעיקר בתוך חללים סגורים. והכי חשוב, לאור מה שמשרד הבריאות פרסם היום, ויטמין D. נכון. ויטמין D. אני בתל אביב. ויטמין D. לא להשתגע במינונים. ויטמין D. אני בתל אביב, אנחנו התל אביבים בהפגנות אומרים, באוויר הפתוח מותר בלי מסכה, אז אני קצת אשחק עם זה. אתה צחק איך שאתה רוצה, אני עם מסכה כל הזמן, כן, לא רק סיכונים, אבל ויטמין D, זה יותר ויותר מתברר שזה מאוד חשוב, נכון. פקטור במחלות זיהומיות. ויטמין D זה להיות בשמש, לפחות 10 דקות ביום. נכון. כן, בוא נעבור לנושא שלנו, אבי ביטר מתראיין אצלכם, זה קשור לכל הסיפור של אופירה וברקו, והוא סוג של מטיל פצצה, מה הוא בעצם אומר לך? כן, אבי ביטר בעצם מספר לאחר הרעיון של מירי רגב, שעשה כל כך הרבה רעש, אומר, אני התארחתי בתקופת הבחירות אצל, בתוכנית של אופירה וברקו, לטענתו בשלב מסוים, כמו שהם עושים להרבה אומנים שבאים סך הכל לקדם משהו, לדבר על האומנות שלהם ועל היצירה, התחילו לשאול אותו את העניינים האקטואליים, ומה אתה הולך להצביע בבחירות, אבי ביטר אומר, אני אמרתי ישר נתניהו, שאלו אותו כל מיני שאלות סביב הנושא הזה, ופשוט הרעיון נגנז. זאת אומרת, הם לא שידרו מעולם את הרעיון, שלחו אותו הביתה, לטענותו של אבי ביטר גם הוצא לו 1,500 שקל. זה פחות או יותר הסכום דבריו, שהם מציעים. אנחנו פנינו לקשת לקבלת תגובה, נפרסם אותה, הם אמרו שעד מחר בתוכנית שלנו ברדיו תהיה איזה תגובה, אבל אני חושב שהעניין הוא באמת איך התוכנית הזאת הפכה להיות... מה אנחנו לומדים? מתי קמפיין. אנטי ביבי. כן. כינויים גידופים של ברקו נגד הליכוד, או תומכיו, או ארגון פשע, על חלק מהליכוד, לא הצלחתי להבין אופיר על מי זה נאמר. זה מגיע עד ל... צריך להגיד שאתה בעצמך נמצא בסוג של תביעה אישית מול... הוא תובע אותך ברקו. לא, עוד אין תביעה, יש מכתב מעורך דין על לשון הרע, כי אני העליתי פוסט לשלוש דקות והורדתי אותו, סתם בגלל הסגנון, לא בגלל שיש פה עילה לתביעה, אתה יודע, אני, כל עורכי הדין מהימין, חברים ועוקבים וכאלה, כולם פנו אליי, אמרו לי, אנחנו לא מבינים בכלל מה יש בתביעה הזאת. כנראה שלא תהיה, אני יכול לספר את ההיבט האישי שלי, אני חצי שנה האחרונה, אחרי שהייתי שם כמה פעמים בכסף מציעים לי, והם כל פעם לא מבינים את הרמז, אני לא מגיע, אני לא הולך לשם, כי לדעתי זו תוכנית, שבאמת לא נותנת לך לדבר, רוצים לשמוע רק צד אחד. לכן פתחתי עם אבי ביטר, כי אני אומר לאנשי הימין, ואני אומר גם לחברי הליכוד, למה אתם הולכים למקום שלא רוצה לשמוע אתכם? אני חולק עליך. אתה חולק עליך. יש לנו הבדל בתפיסה מאוד ברור. אני חושב שמירי רגב עשתה רעיון מצוין אצל אופירה וברקו, לאורך כל הרעיון, כן. מי שאוהב את מירי רגב ומי ש... אני יכול להגיד לך דבר אחד. בוא נתקן, יש לנו דבר בנושא. כשהיא דיברה על עניין הסטייק, זאת הייתה הברקה מטורפת. תעזור עכשיו את עניין האיום על הנבחרת, זה לא הובן נכון. בסדר, אבל בסוף הם עושים כותרת. אבל אני אומר לך... בסוף מירי רגב, הקהל הפשוט, מה לוקח? ריקלין. מירי רגב היא אימא, ואז מתחילים לשאול את כל השרים, ככה אתם עושים מנויים? אין בעיה. ריקלין, עניין הסטייק הוא הרבה יותר גדול ממה שאתה חושב. ברקוביץ' כבר לא יתמוך באף מרואיין שהוא נדלק עליו תוך כדי רעיון, וזה באמת, זה באמת זועק לשמיים שבתוכנית כזאת פעם הוא נותן... בוא נתקדם על אשרי המאמין. היום נחתם אישור הממשלה, הסכם השלום עם איחוד האמירויות. נכון. אנחנו יכולים לראות תמונה של אונייה ראשונה. אני לא יודע אם בדיוק הגיע מאיחוד האמירויות, היא עברה שם, והיא חונה בחיפה בצירוף מקרים. סחורות מהאמירויות. סחורות מהאמירויות, נקרא לזה, דניאל. הוא לא נחתם, הוא שר היום בכנסת, וברוב כמובן גדול. תארו לעצמכם, לדוגמה, שכנסת ישראל לא הייתה מאשרת את ההסכם הזה, ככה חשבתי. מה היה קורה עם האונייה הזאת? בדיוק, היו עוצרים את האונייה ומסובבים אותה לאחור, וגם איזה מבוכה עולמית זה היה מייצר לנו. אפילו בני גנץ מצליח היום להודות לנתניהו על המהלך הזה, להגיד כמה דברים טובים עליו. יש נהיה ביניהם איזשהו... אם אפשר להחזיר את הציוץ הקודם, מה שיפה, אתם הרבה מהצופים לא נמצאים בטוויטר וברשתות, מי שבירך על הסיפור הזה זה מישהו ממשפחת סעוד, מערב הסעודית, והוא מכתיר את הציוץ, אתם רואים את זה על המסך שלכם, בקרוב בסעודיה. וואלה. תראו, כן, תראה, תסתכל, הנה. בקרוב בסעודיה, תראו. זה התרגום. אגב, מי שיודע, יודע שהמאמצים
את בטח יודעת, בין ישראל לסעודיה בתיווך ארצות הברית, הם חזקים מאוד, מסיביים. מי היה מאמין שנגיע למצב כזה, ששולחים לנו שירים לשבת וברכות, גם מברכים את ליטל שלנו, והוא אומר כמה הוא אוהב אותה. שם, כן. אגב, גם את הערוץ, הוא רואה את הערוץ שלנו אני חושב, בסעודיה. אני חושב שריקלין, מה שמדהים, עוד פעם, אם אנחנו כאילו לוקחים קצת זום אאוט, זה מה שמדהים, זה שההסכם הזה, אין בו שום, אתה יודע, התקשורת לא מתעסקת בו. הם לא מוכנים לדבר על שום הישג בעניין הזה של נתניהו, של הממשלה הזאת. הכל רק לייאש את הציבור, רק להשחיר. אתה יודע, אנחנו רואים, עכשיו הם בצרה. לכן אני אומר, הם קובעים את סדר היום. לא, הם קובעים את סדר היום. אני מאוד מתחברת למה שאתה אומר. ביום שבאמת נחתם הסכם השלום בוושינגטון, הייתם צריכים לראות את האולפנים של חברינו החדשים, כמה הם היו חגיגיים, וכמה הם היו גדולים, וכמה הם דיברו טובות. ואצלנו באמת, לצערי הרב, האולפנים נראו פחות חגיגיים. תקוע להם בגרון, הסיפור הזה. זה הרגיש להרבה מאוד אולפנים, נכון, תקוע בגרון, נאמר, בזהירות, גם מבחינת הנראות, גם מבחינת התכנים. לי מאוד הפריע משהו שאני נורא מתחבר לתקופה שלנו היום. אני עדיין לא מצליחה להירגע שהגיעו לשם קבוצה של עשרות אנשים עם דגלים שחורים עד לוושינגטון, ביום שבו נחתם הסכם. זה מטורף. ושם מצאו לנכון לקיים את המחאה שלהם. היה בזה משהו שבתור ישראלית, אותי מאוד מאוד מילה ישראלית, אנשי שמאל שמתנגדים לשלום ואומרים שבעצם היום היה ויכוח, לא יודע אם ראיתם. ריקלין, רובם גם בכלל לא גרים בישראל. זה לא הסכם שלום. אבל זאת הבעיה הקטנה. הבעיה הגדולה שלנו היא תמיד התקשורת. תמיד, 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 תקשורת. זה מתחיל ונגמר. היום עמית סגל אמר אצלנו, קרא להם תקשורת השמאל שקוראת לעצמה תקשורת המסגל. חבר'ה, אנחנו צריכים להמשיך הלאה. אני רוצה לעבור למשהו שהוא קצת זוטר אולי, אזוטרי ושולי. רחת מחקר, דור שלום, מתראיין אצל יוסי יהושע בידיעות אחרונות. והוא אומר משפט, אולי לא תבינו מה אני רוצה עםכם, אבל אני אנסה להסביר. הוא אומר שם המשפט שאותי עדים, כי הייתי כמה, יצא לי כמה דקות להיות באמן. והוא אומר שם, תפקידי למנוע מלחמה. למנוע מלחמה. עכשיו תראו חברים, זה חלק מהבלבול בעיניי של קצינים בכירים בצהל, שהם קצינים נהדרים, והם עושים העבודה מעולה, אבל אדוני, דרור שלום, ראש חטיבת המחקר היוצא, זה לא תפקידך למנוע מלחמה. תפקידך להתריע ולהביא את המידע לקברנית, ולתת את כל מה שיש. מי שתפקידו בסוף למנוע מלחמה או חלילה לצאת, ואני מקווה שאף אחד לא חושד בי או בנו, שמישהו מאיתנו רוצה מלחמה, אנחנו ממש לא רוצים. לא, אבל מה שאתה רומז פה, מה שאתה רומז בו... שהם מנהלים מדיניות. לא, שמה, שהדיווחים שהוא מוסר יכולים להיות מנוגנים במנגינת, לא כדאי להיכנס למלחמה. כי הוא אמר עוד, אם אתה שואל... לא בטוח שלזה הוא התכוון, אתה יודע, רעיון היום... הוא נתן כותרת, יש לו עוד כותרת, הוא אומר, בכלל לא בטוח שביטול הסכם הגרעיני עם טראמפ, שטראמפ עשה עם איראן, בכלל משפיע או עוזר, משהו כזה. כלומר, אתה רואה בן אדם שבא עם דעה מאוד מבוססת, ולפעמים זה קורה לכולנו. ומטפטף אותה פנימה לכל... ורוצה לקופף, ואחד ממחדלי יום כיפור, באמת, כקצין צעיר, אם אפשר להגיד, כן. שהגעתי לפיקוד דרום, אתה דבר ראשון לומד את הדברים האלה. אסור לך לקופף את המציאות, את העובדות, אתה צריך להביא את המידע, אין לאף קצין תפקיד למנוע מלחמה. ברור שאם יש משהו תקרית, ואומרים לך, אל תפתח באש, אל תעשה את זה. תעביר את המידע, אם אתה מראש... מזל, זה מזל. זה שאתה צריך למנוע את המלחמה, אנחנו בבעיה. אתה יודע, פעם על פרשת הצוללות, עלה אצלנו מישהו ברדיו ואמר, חברים, זה לא עובד ככה. סביב קנייה ומחירה של צוללות יש 100 איש. 100 איש שמעורבים, כל אחד נותן דעתו, כל אחד... לא, אתה... צוללות, אני, זה באמת. לא, אז אני אומר, גם בתחום מניעת מלחמה, או יציאה למלחמה, או ניתוח כזה או אחר, יש כל כך הרבה אנשים מסביב, לא בטוח שאחד שמש... אני מבין, הוא מכניס את הדעות שלו פנימה, ואולי טוב, אנחנו לה... פשוט קצת חרגנו עם כל הציוצים, כי אנחנו שניכם דיברנו, נתחיל עם מתכונה קורונה שלך, אבל לפני זה, מוסי, אני רוצה שנראה את הציוץ של יאיר שרקי, אני רוצה להתייחס לדבר ראשון, מתפתחת פה תופעה, אם אתם יכולים לשים את הציוץ של שרקי, שהביא באמת סיפור מדהים, מתפתחת תופעה, דניאל ונועם, של רפואה פרטית, של חרדים בבתים שלהם, הרבי מבלס, שהתנגד לשמור על ה... על כללי הזהירות נגד הקורונה, מקבל טיפול פרטי לבית חולים הדסה. שהמדינה לא יודעת עליו. אף אחד לא יודע עליו, מתפתחת פה כאילו רפואה מקבילה. אתה יודע מה? אני רוצה לשמוע את דעתכם, דניאל, בוא נתחיל איתך. מה את חושבת על זה? אולי אני אפתיע אותך. אולי אני אפתיע אותך, דווקא כבת של רופא. שרפואה פרטית זה לא דבר רע בכלל. זה דבר נהדר, כי זה מפנה מקום לרפואה הציבורית. אבל תלוי איך זה נעשה, ומה שלא הצלחתי להבין מהציוץ הזה, אז אולי אתם תסבירו לי איך זה נעשה, האם הדבר הזה נעשה בצורה
רצינית, מבוקרת, של רופאים אמיתיים ורצינים. אומרים שכן, כן, כן, שמו לו ציוד בבית, עשו שם מיני בית חולים. נהדר, אז הוא מפנה, אז זה נפלא שיש לו את הדבר הזה. את יודעת מה יגידו לך אנשים? והוא מפנה, בן דרור ימיני עומד פה בצד, בן דרור ימיני יגיד לך, חלילה מישהו מהמשפחה שלו, של נועם פתחי חולה, הוא ישאל אותך, האם אני אקבל גם כזה טיפול? נכון, מי שיש לו כסף. אז מה, רגע, סליחה. קודם כל, מי שיש לו כסף... את יודעת, אני בעדך, יש פה נקודה. מי שיש לו, יש פה נקודה, אבל מי שיש לו כסף ויכול להרשות לעצמו טיפול, לא הייתי מונעת ממנו טיפול, להפך נהדר, הייתי אומרת לו, בוא תקבל את הטיפול הזה בכספך. יש פה משהו מעבר לכסף. לא, אתה יודע מה מעבר לכסף? מעבר לכסף. אני אגיד לכם מה מעבר לכסף לפעמים. רגע, אני ראיתי את הכתבה של שרקי. אבל זה בריאות מעל הכל, ואם זה משהו שמשפר את הבריאות של אנשים. רגע, העניין, מה שמעבר לכסף. זה, אני ראיתי את הכתבה של שרקי, ואומר שם אחד המטופלים, באמת, איש מבוגר, שואלים אותו, מה אם להיות מטופל בבית חולים? והוא אומר משהו כמו כולם שקרנים שם, אני לא מאמין במוסדות המדינה, גם במוסדות הרפואיים והבריאותיים. הרופאים הם מוסדות המדינה, אז, מי שמטפל בו... אז... לא, כן, אבל הוא אומר, בתי החולים זה כולם שקרני. יש איזה תעשייה, תעשיית כמו דארקנט, אתה מכיר את הדארקנט של האינטרנט? תעשייה בתת-קרקעית של כל תעשיית הקורונה, שחלקם, אתה יודע, הציבורים שלמים לא מאמינים בכלל לעוצמה של הקורונה ולסכנה. בוא נעבור, אני רוצה לעבור לאייטם גם לקבל דיווחים על ה... בואי תני לנו נתונים. על מה? כאילו לכאורה, ביממה האחרונה, 1,600 נדבקים. נכון, קרוב ל-1,700. היינו ב-7,000, מה קורה פה? אוי ואבוי, הסגר עובד. אוי ואבוי, אני לא יודעת, אימאלה, זה מצליח, כאילו, לא רק סגרו אותנו ולא רק הלינו רבים, אלא גם זה עובד, יש תוצאות, ואני לא יודעת, יש כאלה שאולי גם על התוצאות יהיה להם קשה, אבל הסגר עובד, עובדה, פחות נדבקים. זערי, עוד לא יראינו אותך בערוצי המיינסטרים, אם תגידי שהסגר עובד. שמה זה הכל, את יודעת, זה הכל מחמאות לנתניהו ולממשלה, שום ביקורת. אני הולכת עם מה שאני מרגישה, עם המחיר של לא יזמינו אותי למקומות כאלה בכירים, אם אתם הזמנתם אותי, איזה כיף לי, אבל באמת נתוני התחלואה נמוכים יותר, שזה ממש מצוין. מצד שני, גם כמות הבדיקות טיפה ירדה. אמרו שמתחת ל-2,000, לכאורה יפתחו את הכל. אז מה? לכאורה, אבל צריך עוד להתארגן מזה. זה לא יקרה מהיום למחר. מחר בחצות צפוי בעצם לרדת העניין של המרחק, שאנחנו כבר נוכל לצאת מעבר לקילומטר. מספר חולים קשה מתייצב על 800 בערך, כ-2,000 נפטרים. מקדם הדבקה 1 סביב 1. מקדם הדבקה 1, ואנחנו רוצים להיות פחות מ-1. נכון, ואנחנו כבר מתקרבים ל-2,000 נפטרים, שזה דבר... לא, הגענו ל-2,000 נפטרים. לא, לא הגענו עוד ל-2,000, אנחנו ממש... הייתה כותרת היום באחד העיתונים היום, לא נגיד נזר. אנחנו מתקרבים לשם, שלא נגיע, אבל אין מה לעשות, המציאות תאלץ אותנו לשם. השאלה היא, מה תהיה, לא עכשיו כשזה יותר מצליח, וכאילו יש בעצם בלימה, השאלה מה תקרה, יקרה ברגע שיתחילו טיפה לפתוח, טיפה לעשות דברים... דברי ויטמין D, זה הדבר... הנה, ויטמין D, אני דניאל, הנה, אני הוויטמין. דניאל, את הוויטמין D שלנו, זה בעיניי באמת דרמה, במשך חודשים מטפטפים את זה, תרתי משמע. והנה היום משרד הבריאות שוב מוציא מכתב בנושא הזה, נדמה לי שגם אמן מתייחסים לזה. הם אומרים את זה בצורה עקיפה, הם אומרים, תשמרו, מאוד קשה שתשמרו על רמות גבוהות של קנאביס. יש FDA, איך דבר כזה לא הופך להיות לכותרת עולמית ולאישור FDA בארגון הבריאות העולמי? זה נקודה מעולה. כי עדיין אין מספיק מחקרים. נכון, אבל אתה יודע שהיום כל דבר שיגידו לנו שיפתור את הקורונה, אנחנו נרצה להאחז בו. אני באופן אישי מאמינה, וזה גם משהו שהוא ידוע, שאנשים שהם יותר בריאים ויותר מחוסנים וללא מחלות רקע ושומרים גם על אורח חיים בריא, שכולל כנראה את הוויטמין. רגע, רגע, זה יותר... הסיכוי שלהם... רגע, דניאל, צריך להגיד שרופאים, נדמה לי גם בארץ בסוף השבוע האחרון, ובכלל, רופאים אומרים שברגע שיש לך רמות ויטמין D תקינות, מראש אתה פחות חשוף למחלות זיהומיות. זה לא איזה המצאה. לא, זה לא המצאה. זה מראש דבר, ויטמין מאוד חשוב. נכון, וגם אומרים... ורואים גם התאמה. פשוט ויטמין D לא מתעסקים במדינת... נשים ערביות חולות יותר מערבים. במדינת ישראל לא מתעסקים בויטמין D, כי זו מדינת שמש. אומרים שאפילו 10 דקות בחוץ, בשמש, ביום, שכולנו סופגים... אתה לוקח ויטמין D? לא. אני לוקח כל יום. את? אני אוכלת מאוד בריא, אני פחות מאמינה בלהתחיל להביס על הגבור שלי ויטמינים. אתם לא רוצים. המדינה או משרד הבריאות פעם דיברו איתך על איזה ויטמין לקחת? היום כן. בחיים לא. היום הוציאו מכתב. בסדר, היום, אני אומר. אז תתחיל לקחת מכתב, תתחיל לקחת בקשה. אגב, מה שאתה אומר הוא מאוד מתחבר אגב לחיסונים לילדים. בתקופה של הקורונה יש אנשים רבים שמפחדים לחסן את הילדים שלהם, ודווקא ההמלצה של משרד הבריאות כמובן היא לחסן את הילדים, ומהסיבה הפשוטה שברגע שהם מחוסנים למחלות אחרות, אז הם גם מחזק את המערכת החיסונית שלהם לחלות. יאללה, בואי נעבור לחיסון מסוג אחר.
בקטע הפוליטי. לא, אני מודה, חיסון העולם כנראה לדבר הזה. אני מודה שאני מתחיל לאבד את... אני לא מבין מה הולך. יש תקציב, אין תקציב. אני כבר הבאתי את זה מזמן, אתה רק עכשיו... כל הכבוד. אתה הרבה יותר מוכשרת ממני. היום פותחים את מושב החורף. היום נפתח מושב החורף. נפתח מושב החורף, שיש בזה משהו, כאילו, שמעתי את כל חברי הכנסת, חגיגי וחוזרים לעבוד, כאילו, מה עשיתם פה כל החודשים האחרונים אם לא לעבוד? זה כאילו, יש בזה משהו של מה, לא עבדנו עד עכשיו, אז באמת פותחים, וכל אחד בא להראות, אני מחפש את המילים הפוליטיקלי קורקט, אבל להראות את עצמו, להראות את עצמו ולא... זה נקרא לקושש קולות. בדיוק. יש איזושהי תחושה של, אולי פתיחת מערכת בחירות כזו, או כל אחד בא ונותן את, את המסרים שלו. לפיד, אגב, לצורך העניין, היה מאוד מאוד עניין אותי הדברים שהוא אמר בישיבת הסיעה שלו, כי בדרך כלל הם די חוזרים על עצמם. והפעם הוא התחיל בטונים אחרים לגמרי, של, בואו נהיה ביחד, ובואו נתאחד, ובואו נעשה בקרדה, חושב שלפיד... ואז ואז אני חושב שלפיד בלחץ, אם אני מסתכל ככה על המקרו פוליטיקה שיש לנו פה, יש לנו מצב שלא ראינו הרבה זמן של השמאל, אין מועמד, את יודעת, אם הם... לפיד אמר שהוא מועמד ראוי. בסדר, ברור. אם עיניהם נשואות לבנט, בנט, אני רוצה להזכיר לכם, אתה בחור עם חובש כיפה... אבל היום לפיד ניסה להתקרב מאוד לבנט באיזושהי צורה בזמן. ומה קרה? רגע. ומה קרה? ובנט לא יש פה משהו מדהים, ריקלין. אתה כשאומרים לך מדהים, אתה מקשיב. בנט יש לו... ויטמין די, ויטמין די. אבל תדים אותי באמת. אנחנו תל אביב, עד לפני שנה וחצי, בנט היה השטן שהביא את ההדתה. מוקצה מחמת מיאוס. הביא את ההדתה לילדי בית הספר, ושוטף להם את המוח והכל. הכל, בנט היה האויב הכי גדול. עכשיו המשיח שלהם. מה זה אומר לך? אין להם מנהיגות. פעם ראשונה באמת אחרי זמן. אין, בני גנץ... לא מרים את הכפפה, לא מתרומם. יכל להתרומם, אנחנו בתקופת קורונה. יאיר לפיד גם כן, משהו באנרגיות לא... שום דבר חדשני. ובנט, כל הקולות האלה של התקווה, של מי יכול להעיף את ביבי, חונים אצלו, וזה מימים. אני רוצה להבין אם אנחנו הולכים לבחירות או לא. אנחנו נלך לבחירות, השאלה מתי. אני לא יודעת לשים בדיוק את האצבע, אבל אני... תשמע, השותפות הזאת בממשלה היא לא עובדת. זה כמו זוג נשוי שזה על עניין של זמן. אתה רוצה לדבר על התקציב? כן, אני רוצה על תקציב, כי התקציב הוא נקודת היציאה שתאפשר לנתניהו לכאורה ללכת. איך נתניהו מצליח לצאת מזה? מצד אחד, לאפשר לעצמו עוד נקודות יציאה. מצד שני, לא לממש את האיום של כחול לבן. ללכת עם האופוזיציה ולהצביע נגדו. אז בוא נדבר על האיום הזה של כחול לבן. זה איום אמיתי? אז בדיוק לי. אתמול אני מפרסמת בישראל היום כותרת שפשוט מזעזעת את כחול לבן שיצא החוצה, שבכירים בתוך המפלגה טוענים, והם אומרים שהם יהיו מוכנים להערכת זמן קלה, אם נתניהו יהיה רציני ויוכל להסתדר, ומעניינים טכניים, הם יהיו מוכנים למשוך את זה. מצמצו ראשונים. אפילו עד ינואר. יפה, מצמצו ראשונים. הכותרת הזאת מזעזעת את כחול לבן, עושה להם בלגן מאוד רציני, וגם פונים אליי אחר כך גורמים במפלגה, אומרים לי, איך פרסמת? זה הורס לנו את המסע ומתן. אז אני אומרת להם, איך אתם חושבים ככה? זה משהו שצריך להוציא החוצה ולספר בחוץ. אז כמובן שבליכוד תופסים אותם כלא רצינים. עכשיו, שים לב מה גם גנץ אומר היום. בואו נעביר את התקציב, אתה נתניהו, בוא תתיישר, תעביר את התקציב, ואם לא, במילים יותר מכובסות ויותר מנומסות, אני כבר אעמוד מולך וערך מה זה. אבל מה, כל הזמן להניח את האקדח הזה ולהגיד, אני הרי, אני אתמודד, אני זה, אבל מה אתה עושה? דניאל, לא ענית לי, אני אגיד לך למה, דניאל. למה? אני אגיד לך למה. נו, אני צריכה ללכת לפוליטיקה, אתה אומר, לא ענית לי. כן, את מצוינת, את מוכשרת. נגיד שהוא דחה לינואר, בסוף נתניהו מגיע לקרני הדילמה, אוקיי? מה זה קרני הדילמה? הוא בסוף יש לו תאריך מסוים. הוא יראה מה המצב עם בנט. ואז בתאריך הזה, גנץ יכול להיים עליו שוב. אם אתה יוצא לבחירות, אני מפיל אותך. איך נתניהו יוצא מהמלכוד הזה? גנץ לא כל כך... גם זה בטנט זבר וגם זה בינואר, לא הבנתי. לא כל כך מאיים על נתניהו לדעתי, כי עם כל הכבוד, המצב של גנץ כרגע בסקרים, וברגע שכבר אין את כחול לבן הגדולה, אלא יש את כחול לבן הקטנה, הוא לא כזה משהו. וזה קצת מזכיר בן אדם שבא ואומר, אני אעזוב את העבודה הזאת, כשהערך שלו בתוך כל המערכת הוא יחסית קטן, ולא יש הכי הרבה בסופו של דבר מה להפסיד. אני לא חושבת שנתניהו כל כך מתרגש מגנץ. כל עוד יש חלון יציאה לנתניהו, אתה יכול להיות לא מודאג ולא, אנחנו לא נלך לבחירות, בטח לא במצב הקורונה, ובטח לא כשלא נדע מי הנשיא האמריקאי. זה שני הדברים, קורונה וטראמפ, זה הסיפור לחודש הקרוב. נתניהו, אני מבין, אני מאמין, עובד בדחייה הזאת. מה, דצמבר הכרזה וזה? כן, ומרץ בחירות. לא נראה לי, לא נראה לי. עוד קצת, עוד קצת. עוד קצת, כאילו, ימצאו איזה משהו, כל אחד יעשה קצת פשט לצורת המדינה, ואז זה יגיע אחר כך. לדעתי וגנץ ונתניהו, בעניין הזה די מתואמים, לדעתי. גם גנץ מבין... אתה רוצה להגיד לי שכחול לבן מתואמת יחד עם הליכוד, אז כולם עובדים עלינו? אני חושב שבסוף בין שני האישים יש איזשהו ערוץ תאום. זה בוודאי. תת-קרקעי, דארקנטי, כמו שאתה אוהב להגיד, וזה דבר מדהים. טוב, נמצא איתנו חבר הכנסת יצחק פינדרוס.
אתה איתנו? כן, שלום וברכה. שלום וברכה, אתה בעצם רוצה לבדוק את משטרת ישראל. כן, אתה שומע אותנו? אני שומע אתכם היטב. יופי, אני שואל, מה אתה רוצה לבדוק אצל משטרת ישראל? ולמה? תראה, ההתנהלות שראינו בשבוע האחרון לא היה, לא אכיפת סגר ולא מניעת הפצת תחלואה. מין משהו לא מובן של השתוללות. ראינו לרדוף אחרי ילדים, להיכנס בכוחות לרחוב שבטי ישראל ולא לפזר אירועים, אלא סתם להיכנס במין פינג פונג, לא חזור לכביש מספר אחד. ראינו אירועים במודיעין עילית, ראינו אירועים בביתר עילית, ראינו אירועים גם מקומות אחרים בארץ, ראינו אירועים בכל מיני מקומות. צריך לבדוק איך מתקבלות החלטות, איך יורדת מדיניות לשטח. כל שוטר וכל קצין עשה כמעט מה שבא לו. ראינו הרבה אלימות בשבוע האחרון, הרבה מאוד אלימות, ואני חושב שיש דרכים גם לאכוף סגר, גם לאכוף תקנות, גם למנוע תפוצת מחלה, ואני חושב שצריך לבדוק את הדבר הזה. חבר הכנסת פינדרוס, תשמע, בשמאל יש את אותה דרישה. חבר הכנסת מהשמאל, נגיד מיקי חיימוביץ' אומרת שהמשטרה לא הייתה מספיק עדינה וכו' וכו'. כלומר, גם מימין וגם משמאל, בעצם את מי שמאשימים זה את המשטרה, לא את אלה שיכול להיות שהפרו את התקנות, גם בהפגנות וגם לצערי הרב, ובאמת כאחד שמאוד אוהב חרדים, גם במקומות מסוימים, חלילה לא כולם, גם במגזר החרדי. תראה, כל אז אחד... אז המשטרה היא הכתובת, היא זו שהשמה? אני חושב שבמדינה מתוקנת לכל אחד יש את תפקידו. לאכוף את החוק זה תפקידה של המשטרה. לדאוג שהחוק ייאכף זה תפקידה של המשטרה. תפקידם של אנשי ציבור לקרוא לאנשים לשמור על החוק, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. ותפקידה של המשטרה לאכוף את זה. אם התוצאה היא לא אכיפה, אלא אותן תמונות שאנחנו רואים, ההתכנסויות היו כרגיל. כל מה שקרה זה שרואים שוטרים רוטפים אחרי ילדים, מישהו פה נכשל בעבודה. אותו דבר, ההפגנות מתקיימות, התהלוכות מתקיימות, הכל מתקיים. רק בסוף, מה שאתה מגלה, זאת אלימות. אז כן, צריך לבדוק את הדברים האלה. אני לא חושב שכל מה שמישהו שקשור לשמאל עושה או חושב, חייב להיות בדו קרה, על אף שאני לא איש שמאל, אבל זה בסדר. כמו שלא כל מה שאיש ימין עושה, תמיד חייב להיות נכון. זה לא איזושהי חלוקה. צודק ב-100%. חבר הכנסת יצחק פינדרוס. ולכן... אתה צודק. לא מפחיד אותי שיש אנשים בשמאל שגם חושבים כך. חבר הכנסת פינדרוס, אתה צודק לבדוק, אתה יודע מה, תמיד טוב, גם לפעמים טוב להסתכל על עצמנו. בכל מקרה, תודה רבה לך וערב טוב. דניאל, מילים אחרונות שלך. בעצם אנחנו רואים פה מצב ש... המשטרה אשמה, אצל כל המגזרים. וואי, אני כל כך התחברתי ככה, לדברים שענית לו, כי... לא יודעת, אני לא זוכרת שאף פעם שהסתכסכתי עם שוטר, אפילו שעצר אותי למשהו. יש איזה גם משהו שאנשים צריכים לראות איך הם מתנהגים. יצא לי לסקר המון הפגנות במהלך הקריירה העיתונאית שלי, ואני אסקר עוד המון, ותמיד הדהים אותי איך שהייתי יוצאת מהפגנות, וראיתי אלימות נגד שוטרים, ואלימות של שוטרים כנגד עושים למשטרה עוול נוראי. אתה ממש רואה את זה. הרבה פעמים מראים לנו חלקים מקטעים וכל מיני סרטונים שרצים בוואטסאפ, חוזקים איזושהי בחורה צעירה בעיר שלא הסכימה להזדהות והפרה את החוק. אז אתה יודע, בסופו של דבר אנחנו מדינת חוק ויש פה משטרה, ודווקא אני חושבת שצריך לכבד את השוטרים. דניאל רוטף נרי, אני לא יודע איפה את ממשיכה מפה. יואו, זה בשבילכם. ישראל היום, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אתה נשאר איתנו, אנחנו רוצים לשתי דקות פרנסה, אל תלכו לשום מקום. בן דורי מיני תכף יהיה פה, וחנן המיור, יהיה מעניין. חזרתם עלינו לכיכר הבימה, סיגל הרוש שנתן, דוברת הקשת המזרחית, נכון, ערב טוב. ערב טוב. בן דורי מיני, עיתונאי ותיק ומוערך וידיעות אחרונות, ערב טוב. אני רוצה להתחיל איתך, המפגינים שמפגינים, מי הם? זה העניין, שזה קשה להגיד, יש קשת אדירה, פשוט קשת אדירה. זאת אומרת, הלכתי כבר לכמה הפגנות, האחרונה שבן הייתה כאן, לפני יומיים. והיה מעניין, היה מרתק, היה מרתק כי דיברתי עם הרבה מאוד אנשים. ואתה רואה את הקבוצה הרדיקלית שהיא מובילה. אגב, צריך להודות, הקבוצה הרדיקלית היא מובילה, אבל כל אלה שולחים אחרים, והיה מדובר באלפים. אלפים. זאת אומרת, כל מי שטוען שמדובר,
כמה, לא, היו אלפים, פשוט שמאל, ימין, אדם. הכל. לא, לא היה ימין, אני לא ראיתי שם אנשי ימין. שמאל בעיקר. אבל הרבה מאוד אנשים שהמדינה הזאת יקרה להם, הרבה מאוד אנשים שהם בעד מדינת ישראל, הרבה מאוד אנשים שהולכים עם דגל כחול לבן, נכון שהדגלים הוורודים שלטו, דגלים וורודים זה לא פוליטי, זה תקווה. דגל וורוד זה תקווה. זה מה, אני אומר לך איך הם... בסדר, אני זורם איתך בן דור. עכשיו, האם בסופו של דבר הרדיקלים ישתלטו על העניין ויהרסו מבפנים? יהיה מאוד יכול להיות, מאוד יכול להיות. כאשר כל מיני טיפוסים כמו יגאל רמב״ם ואחרים מובילים את העניין, יש סיכוי שכל המחאה הזאת תיהרס מבפנים. עכשיו, בלי שום קשר עכשיו, כן, צודקים, לא צודקים, אבל אלה צעירים בגילאי 20-30. מהדיבורים שלי אני רוצה לעזור, אפילו ללכת איתך. חלק מהם אומרים, אנחנו רוצים סדר חדש בכלל. זה אפילו לא שמאל-ימין, חלק מהם, זה אנחנו רוצים סדר חדש. מי שאומר לי, למה אתה לא מצטרף לסדר העולמי החדש? אבל יש שם קשת, יש שם קשת, זאת אומרת, כאילו אי אפשר לעשות הכללה. אז אם אתה אומר על קשת, תשים לב איזה באיזו צורה גמלונית. אז הנה, בכוונה, הרמת לי להנחדה. סיגל, אני אשאל גם אותך. כן. דיברנו לפני השידור, צחקת עליי, שאמרתי לך, זו הפגנה של השמאל, אמרת לי איזה שמאל. דברי. אני לא רוצה להיכנס לניתוח... היא לא אמרה איזה שמאל, היא אמרה אין שמאל. אין שמאל, סליחה. לא, לא, לא. אז אני לא רוצה להיכנס לניתוח של המפגינים, אני לא רוצה... אוקיי. לא ניתוח סוציולוגי ולא ניתוח מגזרי. אני כן רוצה לדבר על זה, שבאמת אני מסכימה איתך, אי אפשר להכליל אותם, כי יש בהם גם אנשים באמת טובים, שבאמת יוצאים מתוך אמונה אמיתית שהם רוצים לתקן או להילחם על הדמוקרטיה לשיטתם, ויש גם המון המון צעירים יפים שבאמת יוצאים להיאבק על אופק כלכלי ועל עתיד, ואני מאמינה להם, אני מאמינה להם שקשה להם. הם בעיקר אשכנזים? אבל, בתוך כל זה, וזה הכישלון הגדול של אותה קבוצה שתמיד יוצאת להפגין, בתוך כל זה נמצאת תמיד הקבוצה הזו שחושפת את הצביעות במסרים האלה. כי בסופו של דבר דמוקרטיה נשענת על כמה עקרונות יסוד, כשאחד מהם הוא שוויון. ואם אתה לא יכול להזדהות עם מאבק לשוויון חלוקתי, צדק חלוקתי, או לשוויון במשאבים, או לחלוקת צדק של משאבים, מי זה הקבוצה הזאת? תכף אני אסביר. אם אתה לא יכול, אתה לא דמוקרט. ברגע שאתה הולך וצועק דמוקרטיה, זה מחייב אותך. זה פשוט מחייב אותך. את מתכוונת, סיגל, תשימי שנייה. את בעצם מתכוונת לכך שאנשים שלכם הלכו עם שלטים על המאבק על האסי. אני אסביר בדיוק מה קרה. והורידו להם את השלטים. אני אסביר בדיוק מה קרה. במסגרת המאבק על הדמוקרטיה, אנחנו, הקשת הדמוקרטית המזרחית, מלווה ותומכת במאבק על שחרור האסי, כמו שעשינו ב-20 שנה האחרונות, במסגרת המאבק על צדק חלוקתי, חלוקה צודקת של קרקעות, מי הוריד לכם את השלטים? רגע, ואז התחלנו בכיכר רבין, רבין היה רגוע, הגענו להבימה, בבימה ניסינו לעמוד מאחורי כתב טלוויזיה כדי שהשלטים שלנו יקבלו נראות והנוכחות שלנו תעבור והמסר יעבור, ושם הגיעה הגברת נחמדה שדחפה את החברה שהייתה איתי, זכינו לשלל גידופים כמו תלכו מפה, אתם לא שייכים לפה, זאת לא המחאה שלכם, לא רוצים אתכם פה, אתם מטפילים פוליטיים. אפשר שאלה גסה, סיגר, כן. האם מדובר במחאה של אשכנזים שלא רוצים לתת לנראות מזרחית לבלוט בה? זה בהחלט מדובר בקבוצה מאוד גדולה ששואפת לדמוקרטיה לבנה. דמוקרטיה לבנה, בן דרור ימיני. אני מודה שאני די באלה מהדברים של סיגל, אני לא ידעתי. אני לא ידעתי, ואם הייתי יודע... אומרת דברים חזקים, חריפים. אני מתאר לעצמי שגם כן הייתי מתייחס לזה באחד התורים שלי. זאת אומרת, זה דברים קשים... אולי הגיע הזמן, אבל למה אתה מתפלא? לא, לא, השמאל הישראלי לאורך דורות הראה גזענות חוזרת ונשנית כלפי המזרחים. זה שמאל שלא רוצה אתיופים, זה שמאל שלא רוצה מזרחים. אני אגיד לך יותר מזה, זה שמאל שלא רוצה גם את מישהו מדבר בשמו. אני אומרת לך, השמאל... שאלה נכונה. למה אני מתפלא? אני מתפלא כי זה לא מה שראיתי, זה דבר אחד. דבר שני, ראיתי בין השלטים, הרבה מאוד שלטים, גם כאלה שהרגיזו אותי, אבל לא חשוב, אני לא בדיוק השמאל הקלאסי, הרגיזו אותי מאוד. אמרתי, אוקיי, זה בסדר, זה חלק מאותה קשת. אבל אם הייתי יודע, אם הייתי יודע על הדבר הזה, למשל, אני לא יודע מתי זה קרה, אני מודה... עכשיו? כן. אז זהו, שבאת. בנדור, אני מכיר אותך כבן אדם שמדבר עליהם. רגע, לא, להפך. היא אמרה מחאה לבנה. אמרתי, יש קבוצה שנבחמת רציה לבנה. אני מודה שכיוון שאת יודעת כמוני שזו הייתה הפגנה די גדולה, אז יכול להיות שהיו גם דברים כאלה, אבל זה היה דבר שראוי להתייחסות. אני לא אומר שאני לא אתייחס לזה. מתייחסים? אבל לא, אני לא ראיתי את זה בתקשורת, יכול להיות שסתם פספסתי. זה היה היום ועכשיו. אבל זה בהחלט לא, אתם לא הבנתם אחד את השני, הוא אומר שזה ראוי שתייחס בתקשורת,
אז זה לא יצא לתקשורת, או שכן יצא? יצא, בהחלט יצא. לא, אז לא ראי. אני מודה גם אני לא ראיתי. אני מודה שהנה, יש לך פה שניים שלא ראו. לא יכול להיות שיצא בקטן פה, אבל זה חמור מאוד. חמור מאוד. ראוי להתייחסות. אוי ובוי לנו עם המחאה הזאת, שאת כל ה... את כל ה... תסלחי לי. אני חייבת, אני ממש כאילו תמיהה. את כל השוברים שתיקה מקבלים, ישראל, שזה שלט אנטישמי, ניסה בגאון, לא בהפגנה האחרונה. רוצים במדים, היה... היו דברים של השמאל האנטי-ציוני, ואתכם סילקו, חמור מאוד. חמור מאוד. לא, אז קודם כל אני רוצה להדגיש שני דברים. ראשית, אמרתי את זה בהתחלה ואני חוזרת ומחדדת. במחאה הזו יש גם אנשים טובים, חברים שלי. רגע. חברים שלי שמגיעים לפה כי אכפת להם מהמדינה, הם אוהבים את המדינה, אחרת הם לא היו טורחים לצאת, והם מאמינים בצדקת דרכם, ואני... הקשת הדמוקרטית המזרחית היא קודם כל דמוקרטית, וגם אני מאמינה בדמוקרטיה, אבל אתה לא יכול לדבר דמוקרטיה ולהתנהל אחרת. יש פה צביעות, אוקיי? יש פה אנשים טובים. צביעות מצד... של מי? סיגל. צביעות של קהל שלם שבא להפגין על דמוקרטיה, אבל הוא רוצה דמוקרטיה מאוד סלקטיבית. ולא היו כאלה שבאו להגן עליכם? זה סתם מעניין אותי עכשיו ברמה איתו. עכשיו אני עכשיו, תסלח לי, אני עיתונאי. לא היו כאלה שבאו ואמרו, סליחה, רגע, לא, מה אתם מסוגלים אותם? הם חלק מהקשת. תרתי משמע. מבחינתם המאבק על האסי הוא לא, הוא מאבק לא, הוא לא שייך לפה. הם שלחו אותנו חזרה לשער בניר דוד. והכיבוש שייך? וישראל שייך? אז זה אתה צריך לשאול אותם. אבל עוד הפעם אני חוזרת ואומרת, אני לא מכלילה, יש פה אנשים טובים, צעירים יפים, מצד שני יש פה קבוצה. נראה לי שאת ניבלת קצת, את מפחדת. ממש לא, יש פה, ממש לא. את אומרת דברים מאוד חשובים. ממש לא, יש פה קבוצה גדולה, שהיא קבוצה ששואפת לדמוקרטיה לבנה, לשמר את הכוח שלה. זו קבוצה שאני לא רוצה להיכנס לכל מיני, אתה יודע, תיאוריות חדשות שמסתובבות עכשיו בשוק של השיח המזרחי. אני לא רוצה להיכנס לזה. דווקא זה מעניין, חבל שאתה לא נכנסת. אני לא רוצה, לא, אני לא רוצה. אבל אני אומרת, יש קבוצה גדולה שהיא, כל מה שמעניין אותה זה לשמר את הכוח שלה. אוקיי, זהו. למה זה מעניין? זה מרתק בעיניי, שהיא אומרת את זה, זה מדהים. א', זה מרתק, למה? אבל זה לא משהו חדש, השמאל תמיד היה גזעני כלפי מזרחים. מה שקרה במחאת רוטשילד, כולם זוכרים, הנה אנחנו פה, 200 מטר. מה שקרה במחאת רוטשילד, גם שם היו תופעות של הדרה. נכון. גם שם היו תופעות של השתלטות של גורמים מסוימים, כבר אמרתי מי. ואני שואל את עצמי, האם בעצם אני הייתי עיוור? יכול להיות, אגב, יכול להיות. זאת אומרת, אני יודע שבדיונים כאלה אתה צריך לבוא ולהגיד, כל מה שאמרתי נכון. יכול להיות שמה שאמרתי לא נכון. ויכול להיות שקורים פה... שני דברים אני אענה לך. שקורים פה דברים שאני לא ידעתי, לא ראיתי הכל. שני דברים אני אענה לך. זה קודם כל, בתוך המחאה יש היררכיה. מי ראוי לעמוד פה ומי לא ראוי לעמוד פה. מבחינתם, האסי הוא מאבק מזרחי, והוא לא ראוי לעמוד פה. מה פתאום? אחד. מה פתאום? שתיים, נכון, למרות שהוא לא מזרחי, אלא זה מאבק אזרחי לחלוטין. נכון. על צדק חלוקתי. נכון. אוקיי, שתיים, לא סתם הקיבוצים, יש להם דומיננטיות במחאה הזו. יש להם דומיננטיות. בהרבה צמתים, במועצות אזוריות, יוצאים הרבה קיבוצים. זה מחבר את זה למה שאני אומרת, אותה קבוצה. לא כולם, אבל אותה קבוצה שמנסה לשמור על הכוח שלה, על הפריבילגיות שלה, והשמאל לא חף מטעויות, אתה יודע את זה, נו באמת, אתה כמעט... בטח, מה, אתה מופתע מזה באמת עכשיו? לא, לא... הליכוד צורח את זה כל כך הרבה זמן. אני נדם שהיא אומרת את זה, אבל... למה אתה נדם? אני קודם כל דמוקרטית, אחר כך אני מזרחית. אני לא מכיר אותך, 100%. יכול להיות, ראיינתי אצלך כבר כמה פעמים, אבל... יכול להיות, לא, יכול להיות שיש לי משהו תמים. על ההפגנה בטח שלא. יכול להיות שאני, כשכתבתי את מה שכתבתי אתמול, זה היה חווייתי, זה מה שראיתי, זה מה שכתבתי, אבל לא ראיתי הכל. לא ראיתי הכל. לסיום סיגל, את תמשיכי להשתתף בהפגנות האלו? עם שלטים על האסי. אבל לא יתנו לך. הם יכולים לא לתת לי, זה עדיין המדינה שלי. זו המדינה שלי. בן דור, תכתוב על זה. יש לי בקשה. בואי ניפגש פה במוצאי שבת. את באה עם השלטים האלה. אני רוצה לראות. מעולה. קבענו. סגרנו עניין. ואחרי זה אנחנו נזמין אתכם לפה. אנחנו נזמין אתכם לפה לעשות על זה דיון. לא, לא, אני רוצה, באמת, אני רוצה לראות את הדברים במו עיניי. אתה תהיה בעלם לדעתי. בן דור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות. וסיגל. הרוש יונתן. הרוש יונתן. הקשת המזרחית, תודה רבה גם לך. פרסומות, אל תלכו לשום מקום. נעשה פה עוד יותר ועוד יותר מעניין. שתי דקות. הבימה בלב תל אביב, נועם חזרת אלינו גם. רציתי להגיד לך, שמעתי את זה מבחוץ, רציתי להגיד לך רק דבר אחד ממה שאני ראיתי, ההפגנות זה דמוקרטיה לבנה. ראיתי איך שאתה מתלהב מהמושג הזה, אמרתי, אני אביא את זה, אולי זה יתפס עליי. תקשיב, זה מדהים. תשמע, היא הדהימה אותי.
בנטור ימיני היה באלה ממנה, כי זה מישהו מהם שאומר את ההפגנות זו דמוקרטיה לבנה. חזק מאוד, ערב טוב לך, ערב טוב, חנן. ערב טוב. קודם כל ברכות. אני מבין שעוד מספר שבועות אתה מוציא ספר. נכון. בוא תן לנו בשתי מילים על מה הספר. על השיטות, על הדרכים המרכזיות של התקשורת, איך לעבוד עלינו. איך לעשות לנו הנדסת תודעה. ואתה מביא בטח דוגמאות. כן, זה מדריך. איך תזהה? צריך להגיד שחנן עמיור במשך שנים עושה עבודה בפרספקטיבה, עבודה מדהימה. נו, תעבור על הפיד שלי ושל זימרי. אני מציע גם לעבור על הפיד שלו ולראות את הדוגמאות שהוא נותן. הוא מאוד יסודי וקפדני ומביא באמת דברים יפים מאוד. כן. ומומלץ מאוד לעקוב אחרי חנן. זה ממשיך? כי חשבתי שהתקשורת תלמד משהו בשנים האחרונות. עם כל הביקורת ברשתות, יש המון ביקורת ברשתות על המניפולציות שתקשורת המיינסטרים עושה לנו במוח. זה משתפר? מישהו שמע? זה רק נהיה יותר ויותר. יותר גרוע. אבל אולי מחר בבוקר זה ישתנה. אבל בוא נעבור לנושא שלנו. אני הבאנו אותך לפה, נועם, כדי לדבר איתך. אתה בדקת איך את התגובות של הארץ לנתינה של פרס נובל לסופרת היהודיה לואיז גליק. המשוררת, כן. המשוררת, סליחה. והארץ, אם הבנתי אותך נכון, קצת לא אהב את הבחירה. לא בא לו טוב. לא בא לו טוב, כי מה? הטענה שלהם, זה התפרסם אתמול בגלריה, בעיתון התרבות של הארץ, הטענה שלהם הייתה שלואיז גליק לא מגיע פרס נובל מכיוון שהיא ניטרלית, מכיוון שהיא לא צועדת עם רוח הזמן החברתית והפוליטית. מה רוח הזמן החברתית והפוליטית? הבנו מהם על ידי השמות שהם כן הציעו שזה. זאת אומרת, מי לדעת עיתון הארץ כן ראויות לקבל את פרס נובל לספרות ולא לואיז גליק? והם נותנים שם שמות של... רגע, פרס נובל לא ניתן על יצירה? זאת אומרת, בוחנים, ספרים... זה מה שאתה חשבת. מה פתאום? זה מה שכולנו חושבים. מה פתאום? לא? זה על שנאת ישראל. לא, זה... אסור להיות ניטרלי, אסור להיות מאוזן, אסור להיות מגוון. יש המלצות. הנה, הגענו. הנה זה הגיע. הנה זה הגיע. הנה זה התחיל. כן, בוא נמשיך, אבל אתה טועה. עיתון הארץ בשנים האחרונות, בעיניי שהורס את התקשורת הישראלית, הוא בז לניטרליות ולגיוון ולאיזון. הוא רוצה לא להיכנס קורא, בישראל. אבל שחנן יספר לנו. מה שהיה מעניין בטענה הזאת, הם נתנו שמות, לא ניכנס לפרטים, זה של אקטיביסטיות אנטי-ישראליות, ממש, ממש קיצוניות, שממש מדברות על, על, על ישראל במונחים הכי, הכי ביקורתיים וחריפים שיש. הן כן ראויות. עכשיו, למה זה מעניין? זה מעניין בגלל שהמשמעות של זה היא, זאת אומרת, זה נכתב בפירוש בעיתון תרבות, של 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 הארץ, במוסף התרבות של הארץ, שהפרמטרים המקצועיים אינם חשובים יותר. זה לא מה שצריך לתת את ה... להנחות את ה... את הוועדה. נדמה לי שיש לך דוגמה על צהל גם. לא, גם בעניין של... של היה, באותו גיליון גם התפרסמה עוד ידיעה מצחיקה, לא ידיעה, מין סקירה כזאת. למה צהל כל כך אפקטיבי ברשתות החברתיות, בטיק טוק לצעירים, באינסטגרם, הם אומרים איך ש... כמה שהוא מקצועני וכמה שהוא מציג את הצבא בצורה טובה, ומה המסקנה? שזה מסוכן. למה זה מסוכן? מה זה חנן? הם אנטי-ציונים? מה הם? אני חושב... מה זה הארץ? אני לא רוצה לדבר על כאילו בהכללה. אני חושב שאם... נו, זה עכשיו הרגע שאתה אומר שאני מגוש הציון ואני שמאלני. אתה גוש הציון ואתה פוחד. אתה פוחד להגיד. הם נגד... אני מכיר עוד עיתונאים בתקשורת הישראלית שמביאים את הפרטים, אבל לא יודעים להביא את המסקנה. הם עד כדי כך, נגד ישראל, אני אומר לך, הם עד כדי כך נגד ישראל, שהם אומרים, עזבו שיקולים מקצועיים. אולי לואיז גליק מגיע לה מבחינה מקצועית לפרס נובל שלו? תראה את הבן אדם שצועק פה, חנן. תראה את הבן אדם שצועק פה. הוא צועק על שנאה, הוא צועק שאנחנו שונאים, והוא מדבר בשנאה מטורפת. אולי כי הוא קורא את המאמרים בארץ. אני לא מצליח להקשיב לחנן וזה מעצבן. זה פשוט מדהים. כן. זה פשוט מדהים. כן. זה לא יאמן. תגיד לי, כמה זוכים היו בפרס נובל הפעם? 4 מ-9? 3 מ-12 הם יהודים לפי ההלכה, מה שנקרא. ועוד 2 אני חושב שהאבא יהודי. עכשיו, אני לא יודע אם זה מותר להתלהב מזה. למה לא? אנחנו מדברים על עם, על, על עם שהוא 0.2% מאוכלוסיית העולם. כן, והוא כמה, למעלה, 20% מהזוכים. אבל זה כל כך מעצבן אותם. עכשיו, מה זה, מי האנשים שהם, הסופרות שהם הציעו? זה הקולות הבולטים ביותר בשמאל האמריקני השחור, שאנחנו יודעים, זאת אומרת, זאת האג'נדה שהם רוצים א' לייבא, הרי בכל דבר הם הולכים אחרי מה שהם רואים עכשיו בארצות הברית, כן? אז הם רוצים את הקולות הרדיקליים ביותר בשמאל האמריקני השחור, האלימים ביותר, אני לא אומר שהשלוש האלה הן אלימות, אבל הן קולות בולטים בזרם הזה,
הם רוצים לייבא לפה, והם רוצים גם שהאקדמיה השווית... הם רוצים אלימות ברחובות. סליחה שאני הולך להוריד את רמת הדיון, אבל אתה יודע, אפרופו סתם הרעיון של מירי רגב אצל אופירה וברקו, שכולם מזדעקים מזה שמה, היא תבצע מהלכים מאחורי הגב לסיכול המינוי. תראה מה זה, איזה פעולות עושים לסיכול הענקת פרס נובל. אתה יודע שמדובר בסוף... משוגע. באמת, בוועדה שכנראה שופטת על צמח יצירה, על צמח ספרים. משפט לסיום שלך, חנן. אני אומר שהנושא שאנחנו מדברים עליו, והצעקן הזה פה, שבכל הכוח... נגמרו לו הבטריות. הנה, יש לו עכשיו קצר. נגמרו לו הבטריות. בכל הכוח הוא רוצה לסתום לנו את הפה, שלא יקשיבו לנו. בשם הדמוקרטיה. בדיוק, הכל אותו דבר. תגיד, גם... היא אמרה משפט גדול, דמוקרטיה לבנה. חנן אמיור, תודה רבה לך. לבריאות. אנחנו נשמח שתמשיך לבוא איתנו, ואנחנו חיכים לספר החדש שלך. יש לו שם? הסדנה להנדסת תודעה. הסדנה להנדסת התודעה. וחייבים לעקוב אחרי חנן ברשתות. ברור, יוצאים פרסומות קצרות, ואנחנו חוזרים לאמריקה. חזרתם אלינו, אנחנו בלב תל אביב, ערב טוב לכתב ישראל היום, גלעד צביק. היי, מה נשמע? אנחנו מדברים על הבחירות בארצות הברית, ושאלתי אותך לפני השידור, האם טראמפ יספיק למנות את השופטת החדשה, ונתת לי בראש, מה אמרת? כן, על פי כל הסימנים הוא יספיק, בסוף החודש, ממש ימים ספורים לפני הבחירות, הבחירות הם בשלישי בנובמבר, זה אמור להגיע למליאת הסנאט להצבעה. ואמרת לי שהם גידלו משהו. כן, זה אני חושב שלקח חשוב, אמרתי את זה גם לפני כמה שבועות, לקח חשוב לאנשי הימין שלנו, לפוליטיקאים שלנו. גם בארצות הברית התקשורת היא שמאל קיצוני. ועושה לחץ. עושה לחץ ונותנת מה שנקרא סוכריות לימנים שמתנהגים יפה ופועלים על פי רצונה. זה מושג מדהים. אוי, איפה זה מוכר לי? אני חושב אני העליתי כמה. רגע, זה מיילסטון חשוב, המינוי שלה, זה מיילסטון חשוב בלקראת... כן, כן, זה מאוד מאוד חשוב. להערכתי, יש סיכוי מאוד גבוה שהבחירות האלה יוכרעו בבית המשפט העליון. כי כרגע, בגלל הקורונה, הדמוקרטים הולכים על הקטע של הצבעות בדואר. עכשיו, יש קונספט של הצבעות בדואר, אבל זה משהו אחר. בואו סתם תיקחו... הצבעות בדואר זה טוב לדמוקרטים. זה טוב לדמוקרטים, כי יש יותר סיכוי לזייף. הם למשל מתנגדים שאי אפשר לאמת חתימה. כלומר, אתה מבין? זה אנרכיסטים. כן, באוהיו עכשיו 50 אלף. ריקלין פוחד, למה לצופים? ריקלין פוחד שטראמפ מפסיד, אתה אומר לא, טראמפ לוקח. אני קודם. אני יודע שאני מתחיל את משפע, מה אתה אומר את זה? אני, בוא נגיד, אם זה היה אימורים, הייתי שם על טראמפ, אבל ממש לא ב... לא את כל הכסף. לא את כל הכסף. תסביר לי איך אתה אומר את זה כשבסקרים... אז לא מתחיל לסקרים, ריקלין. סקרים זה עניין... תנו לשים את השאלה. 10% כמעט בארצי, ונכון שזה בסוף המדינות... הארצי לא מעניין. לא, בסוף יש לו השפעה על זה, אבל... יש לזה השפעה פסיכולוגית, כן, אבל בתכלס מה שחשוב זה הסווינג סטייט, המדינות, המדינות שבהם זה יוכל, ברור שבניו יורק תהיה כך דמוקרטי, אבל המצב שם הבעייתי. המצב שם הוא מאוד מתאזן, אוקיי? הוא מתאזן? בהרבה מהמדינות הוא מתאזן, טווח של בערך 4-5% זה בעצם טקו, אנחנו יודעים שיש הרבה אנשים שמצביעים לטראמפ, אבל הם מפחדים להגיד את זה, כי אומרים, אולי זה לא סוקר, אולי זה המנהל של ה... ישבתי על משהו מעניין, מה זאת אומרת 4-5% זה בעצם טקו? תודה, כן, אם אתה רואה 10%, אז באמת עניין של, אתה אומר, וואלה, יש פה יתרון. אבל אנחנו רואים, נגיד, פלורידה, היום מדינה סופר חשובה, אנחנו רואים שהיום באחד הסקרים, באחד המכוני הסקרים החשובים, טראמפ מנצח עוד פעם, ב-3%. תסביר לי את העלייה בתמיכה של טראמפ אצל ההיספנים ואצל האפרו-אמריקאים. מה קורה פה? לדעתי, זה הגיוני לחלוטין. הגיוני? כן, כי מה שחשוב לאנשים זה הכלכלה. אוקיי? ונכון שיש קורונה, והקורונה, מה שנקרא, דפקה את כולם, אבל... כשהם מבודדים את הקורונה, תראה, אני חייתי בארצות הברית, זה רק על הכלכלה. לא ישראל ולא... זה אצל אקונומית. בגלופ, 90% אמרו שעל כלכלה, יותר מקורונה, יותר מטרור, יותר מהלפקר. אם זה ככה, המצב שאתה אמור להיות טוב. עוד פעם, אבל הקורונה, אין מה לעשות גם בלי טראמפ. האמריקאים מעריכים את המלחמה שלהם בסינים, שלא בסינים. שזה גם כלכלי. זה נכון? הם מעריכים את זה? בהחלט. חלק מהמלחמה זה להביא עבודות לארצות הברית שנלקחו על ידי הסינים, ולא בצורה של שוק חופשי, כי הסינים חוסמים את הכלכלה שלהם, כן? עכשיו,
מה שחשוב פה, א', אנחנו באמת לא יודעים מי ינצח, אבל אנחנו כן יודעים, א', זה שהוא ממנה עכשיו את השופטת עליון, זה אומר רוב שמרני מוחלט, אוקיי? בבית המשפט העליון, ואם זה יגיע להכרעה בבית המשפט העליון, כנראה הוא ימנע זיוף וגניבת בחירות. תודה רבה לך, נועם פתי, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה. שערב טוב לך. טוב לך, שמעון ריקלין. מה שלומך, שמעון? שומע אותי? אני כן, מצוין. יש לנו הפתעה קטנה בשבילך. היא ניסה על גבי רוח המדבר כל הדרך מערב הסעודית. מוקדש לך ולילה טוב, תראי. השיר הזה מוקדש את השמש, כותבת בערוץ 20, היפה והמתוקה. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזו שואלת, גר בדירה שפורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון הלילה לא עובדים. תודה לבלוגר הסעודי מוחמד, אני מרגישה מוחמד וכולנו כאן בערוץ 20.